צהריים טובים. בוא אל דוכן העדים הרב שלהם. השם הפרטי שלו. בוקר טוב. צהריים טובים. צהריים טובים. שמך המלא? מתתיהו שרם. אוקיי. אני מזהירה אותך לומר את האמת, שאם לא כן אתה צפוי לעונשים הקבועים בחוק. בואו ספר לנו קודם כל גם על עצמך ובעיקר איך אתה מתקשר למירון. אני אישית מכהן כראש המרכז החינוכי תורה והוראה בתל אביב. מרכז חינוכי גדול מאוד שאבא שלי זצ"ל הקים אותו לפני 60 שנה לילדים ספרדים מגיל 3 ועד אחרי הצבא, קרוב ל1,000 ילד ספרדים. ברשב"י אני נמצא שוב מכוח המסורת הספרדית, אולי דור, לא יודע להגיד כמה, אבל למעלה מ100 שנה. הטאבו רשום למעשה על שם האבא שלי ברשב"י. אני ירשתי את אבא ברשב"י בהקדש הספרדי. הרי הוועדה שגברתך, כבודך, הקימה ב-2008 באוגוסט, ועדת 5, עד אז היו הקדשות. כן. ואני הייתי שייך להקדש, זאת אומרת, אבא להקדש הספרדי, ואני ירשתי אותו כשנפטר, ואבא ירש את סבא, וסבא את סבא, וסבא את סבא, דורות. הבנתי. אז למעשה, היינו, כמו שכבודך יודעת, היו התקוטטויות רבות, ועד שבסופו של דבר, את הולדת את הדבר המבורך הזה, ועדת 5. הוא קצת עבר מטמורפוזה, כי אז הקמנו אתכם כסעד זמני, המדינה ביקשה לצרף, לא, זה חשוב, ביקשה לצרף גם אותה. בכל מקרה אתם יכולים לעשות מה שתרצו, מתי שתרצו, רק אני אומר, זה דבר מבורך, זה הולך טוב. הולך טוב, תכף נשמע את זה. עכשיו, כמה שנים אישית אתה קשור למירון? באיזה תדירות אתה מגיע לשם? אני הייתי יחד עם אבא וסבא מאז היותי ילד. אבא היה יושב ראש ההקדש הספרדי, חבר ההקדש הספרדי, וב7-8 שנים האחרונות שלו היה חולה דיאליזה. אז למעשה אני הייתי במקומו, לא רשמית, אבל הייתי יושב עם ההקדש הספרדי במקומו על מקומו. כאשר הרב מרדכי אליהו, ראשון לציון. בן כמה אתה היום, עוד 120? קרוב ל-60, 59. קרוב ל-60. אז אתה בעצם מכיר את ההר בטח מהחלקה. אני מכיר את רשב"י מהרבה שנים, עשרות שנים. עשרות שנים. וב-2008, כאשר הוקמה ועדת 5, בחודשים הראשונים כיבדנו את המנוח חבר הכנסת מנחם ידיד, לפני גילו, לפני מעמדו, ולא יפה שבחור צעיר כמוני ייכנס במקומו. אחר כמה חודשים שהוא נפטר, נכנסתי במקומו, ומאז אני שם. אוקיי, אני כרגע, תכף נגיע לוועדה, אבל אני דווקא רוצה לפתוח בהיכרותך עם הילולת הרשב"י. אין לי היכרות עם הילולת הרשב"י. סליחה? אין לי היכרות עם הילולת הרשב"י. חוץ מ-2020, שזה היה שנה שאף אחד לא היה שם. ולכן הצלתי לקבל רשות להיכנס, והיינו שם עניין. אף פעם לא הייתי בל"ג בעומר ברשב"י, בחיים שלי. למה? קודם כל במציאות, אני בדיוק, יש לי בגלל המוסד, זה הזמן שאחר הפסח אני נוסע לגולה לאסוף כסף למוסד שלי, אז אני לא בארץ טכנית. מה גם, אם תרשו לי להקדים את המאוחר, ברשותך. כן. אני סברתי, אני סובר, ואני אמשיך לסבור. לפחות הרב רבינוביץ' סובר כמוני מתוך 5, ולא ברור לי מה הרב דרלי סובר, שההילולה לא אצלנו. ולא בגלל שקרה אסון. ההילולה? לא קשורה אלינו. ולא בגלל שקרה אסון, הרבה לפני. יש פרוטוקולים מ-2008 ו-2011. ב-2008 הרב רבינוביץ' אומר לי מפורש בפרוטוקול, ואני שואל אותו, ההילולה שלנו אומר לא, יש לי הסכמה ממשרד המשפטים שאנחנו לא קשורים. עכשיו שוב, לא בגלל האסון. לאורך כל השנים יש לנו ויכוח פנימי, אז ככה שכבודכם תראו שזה ממש לא קשור לאסון. בתוך ועדת 5 יש ויכוח. הרב קפלן והרב פרויליך חושבים שההילולה שלהם גם. לפחות הם חושבים שזה המנדט שהם קיבלו. אנחנו, הרב רבינוביץ' ואנוכי, לא ברור לי מה הרב דרלי חושב, בשום אופן לא, וגם אם נאמר שיאמרו לנו אין חובות בלי זכויות, אז נתפטר. כי אנחנו סבורים ששום כוח פרטי אנושי לא יכול בעולם לתכלל כזה דבר. ועד היום הוויכוח הזה ממשיך בינינו. עכשיו, בלי קשר לבינינו לבין בחוץ. מי אומר בואו נהיה בחוץ? הרב רבינוביץ' ואנוכי עומדים בצורה הכי ברורה. כי כשדיברו עם הרב רבינוביץ' במשרד המשפטים, הוא אמר, לא יכול.
והאב אמר לו, אני חושב, ארז קמינץ, הרב רבינוביץ', אין זכויות בלי, לא ברשמי, בלא רשמי, אין זכויות בלי, אז הוא העלה את זה אצלנו, ואני והוא אמרנו, אם כן, אנחנו הולכים הביתה. אז רגע, אתה והרב רבינוביץ' בדעה להיות מנותקים? באופן ברור. זאת אומרת, גם אם כבודכם, הסוף של ההחלטה תהיה, נרשה לכם להישאר, אבל בתנאי שתקחו את ההילולה, אז נתפטר. הבנתי. פשוט, לא הגיוני. אני אקדים רגע את המאוחר ואשאל אותך הפוך. לא שזו ההחלטה, אלא אני מפתחת לעצמי אופציות. ואם נשאל אתכם, אם תישארו, אבל ההילולה מחוץ לשטח... נפלא. מה שהיה עד היום היה נהדר. פשוט נהדר, אם תרשי לי, אני ארחיב יותר. אני רוצה הרחבה. נהדר, ממש נהדר. מאז שקמה ועדת 5, אני יוציא את הצניעות היום. רגע, אבל איך זה עוד מתחלק? לפני שאתה מרחיב. שניכם בעד ניתוק מההילולה? נדמה לי שגם הרב דרלי, אבל לא ברור לי מה הוא חושב. הרב קפלן ופרויליך עקשנים לכן. וזה לא יעזור להם, כי אנחנו מתנגדים. והיה אפילו עד הצבעה כמה פעמים, ונדמה לי שהרב דרלי היה איתנו, וזה נפל ברוב. זאת אומרת, מה ההצבעה הייתה? הם לא יכולים לבוא לרוצים להגיד, אני רוצה לנהל הילולה. ההצבעה הייתה, אנא תפנו לשלטונות, משרד המשפטים, מי שמינה אותנו הבג"ץ, ותתלוננו בפניהם שלא מקיימים את המנדט שקיבלנו כראוי. מעיפים אותנו החוצה מההילולה, הרב קפלן תעצבן שאפילו את המכונית שלו נתנו לו להכניס. זה לא יכול להיות דבר כזה. והרב רבינוביץ', ואני הצטרפתי אליו בפה מלא, אמרנו, אנחנו מסכימים, ההילולה לא שלנו. אני אין לי רשות, גברתי, אין לי רשות אפילו לעלות להילולה במכונית שלי. סליחה? אני אפילו לא מרשים לי להכניס את המכונית שלי בהילולה לשם. באותו שנה שבאתי, מה הייתי צריך לעשות שיתנו לי לעלות. עד שמפקד המשטרה נתן לי, כי עוד מעט אני ארחיב נושא אחר, אני אחראי על הבינוי שם. זה דבר שאף אחד לא אמר פה, ולא משרד הדתות שרוצה לא להגיד את זה, ולא אחרים. ועדת 5 בנויה למרות שאין תפקידים רשמיים, אבל המציאות. אני הבינוי, אני הבאתי את אדמון ספרא, עליו השלום הבנקאי, קרן אדמון ספרא. אני ורק אני. ועם כל הכבוד לדתות ולמקומות הקדושים, הם לא בנו כלום ברשב"י, בבינוי. לא מדבר בדברים שלא קשורים לציון, לבנייני הציון, אני לא מדבר על הדרכים, על הדרך ממירון לקבר. למעלה מ-20 מיליון עד היום השקעתי, לא אני, קרן ספרא המבורכת של אדמון ספרא הבנקאי, בנינו את הכל. אז אני כל יום, לא הפסקנו יום אחד. לא הפסקנו יום אחד בבנייה. לאחרונה עכשיו שמנו מחיצה חדשה, 600,000 עלתה. זו מחיצה שעברה את הארכיטקטורה ואת היופי ואת הכל. ואנחנו ממשיכים. זה נעמד בשביל משהו שעוד מעט אני אגיד לכם. אני כל כך שמח שאין פה הרבה אנשים שאני יכול לומר את זה. יש פה המון אנשים, אתה רק לא רואה אותם. אני יודע. אנחנו משדרים את זה, ויש צפייה גדולה. אני אגיד מה שאני יכול להגיד. הרב קרליץ יודע בעל פה מה שאני רוצה להגיד. שיש פה הרבה אנשים. זה עובד ככה. אני אחראי על הבינוי, ועשיתי את זה, ואני עושה את זה, ולא מפסיק לרגע אחד. אני עומד מול קרן ספרא, מביאים יותר מ-20 מיליון. מה לא, כל מה שאתם רואים במירון בנוי, זה אנחנו. תן דוגמה, מה הכוונה? כל המדרגות, כל הבינוי, הבניין, הכל, חבל שלא הבאתי תמונות שלפני ואחרי. עכשיו אני רוצה גם להגיד, הרב קרליץ כבודו יודע מה זה נקרא קיפין על גבי קיפין. ביהדות החרדית יש בעיה של עצמות של מתים. ואנשי העדה החרדית... איך? דרך הכהנים? הכל, לא, דרך הכהנים, הבינוי זה ברזל, מה כבודו מתכוון? קיפין על גבי קיפין, לא? קיפין גפין זה מה שבנינו מאבנים. ושבנינו באבנים. רגע, איזה בניין בנית? הבניין הציון עצמו שופץ מבלי הכר. מבלי הכר. הוחלף הכל מכף רגל ועד ראש, כולל כל הריהוט. כל הרחבה. השירותים של אנשים. המשרד למשל, משרד כולו כזה עלה למעלה מ1,000,000 שקל. כי הכל עתיק. דבר שאני יכול לעשות בטרקטור בדקה, אני צריך להביא 200 אנשים עם פטישונים. אני חושב שהשימור הכי חמור זה ברשב"י. עוד היינו עובדים עם ראש השימור קוראים דרורי. ומלבד הכל יש את הבעיה של האטרקטישה. שלא משנה אם יש לך שם עצם של חתול, אבל זה עצם. לא משנה שאם זה חול שאני שמתי אותו בעצמי לפני 2 זה קבר. אני אומר לו, אבל אני שמתי אותו לפני 2 לצורך מחיצה. אוקיי, נתראה בלילה עם 400 איש מבית שמש.
אין לכם מושג מה אנחנו עוברים. אין לכם מושג מה אנחנו עוברים. אני רוצה לדבר בזהירות. ארון הקודש. רע לעשות ארון קודש ברשב"י? בפרט ארון קודש שספרא מביא ב500,000 שקל? אתם יודעים איך הוא הגיע לרשב"י? הרבה יותר בליווי משטרתי מנשיא ארצות הברית. כי הראשון נשבר בדרך. הקנאים בדרך שברו אותו. השני כבר קיבל ליווי משטרתי. אני חושב שזה עזר, הוא הגיע למקומו וכיסחו אותו שם. עכשיו, למה אני אומר את מה שאני אומר? הוועדה הזו בנויה מ5 אנשים. אני נציג הספרדים, ואני אחרי, בגלל היכרותי עם ספרא, אז אני מכיר, ואני כל היום בבינוי, פשוט כל היום בבינוי שם. אין יום שאנחנו מפסיקים. עכשיו למעשה אנחנו נמצאים בחלק של לנסות לבנות שירותים גדול חדש ב6-7 מיליון, שקצת זה נתקע. הרב קפלן הוא איש צפת, איש חביב, איש שהוא העזרה הראשונה של המקום. הוא מבלה את רוב זמנו שם בהתנדבות מוחלטת. 100%. הרב דרלי עוד איזה הקדש ספרדי שאינני יודע מבא, אבל הוא יהודי צדיק, בעל חסד, שהרבה מכירים אותו. פרויליך זה האיש של קיצונים. של הקיצונים. פה זה טוב ולא טוב. זה טוב שדרכו אנחנו מגיעים לקיצונים, פותרים את הבעיות, פותרים מצד שני. הברקסים לכל הפרויקטים שלנו דרכו הם קשים. אנחנו נמצאים היום במצב שקרן ספרא כמעט בורחת הביתה. נמאס לה. תגיד לי, מי מכם שייך, אתה סיפרת שאתה בעצם בא בנעלי אביך המנוח. כן. ושבא בנעלי סבך וכן הלאה. כן. מי עוד הרב קפלן. הרב קפלן. לא היית שואלת אותי מה האמת? הרב קפלן ואנוכי. זה הכל. הרב רבינוביץ' כמובן איש עטור תהילה, שאין מה בכלל להתווכח, אבל הוא מטעם המדינה. פרויליך בכלל הוא גם לא חייב להגיד, הוא לא שייך איש הקדש, תבינו. בסדר. הוא שכיר של איזה הקדש שחשבו שהוא יודע לדבר יפה, והכניסו אותו לשם. והרב דרלי, יהודי צדיק, אבל זה מין טרמפ הוא גם מצאצאי בעלי ההקדש או לא? זה מין הקדש, לא הייתי אומר אפילו הקדש, זה פתאום נוצר איזה משהו, ואז במסגרת השלום, הכבודך והמשפטים אמרו, בואו ניקח את כולם. לא היה לנו רצון להתווכח ולהגיד מה פתאום דרלי, מה הוא קשור? היו, אבל לא רצינו, די. החלטנו להפסיק פה. אז במקום ועדת 4, ועדת 5, אז מה קרה? עכשיו תגיד לי, למה מאז היותך ילד ועד שמונית לוועדת 5 לא פקדת את האירוע? קודם כל, כמו שאמרתי, תמיד בזמן הזה אני בחוץ לארץ. אבל דבר שני, נקרא לזה מפונק, השם יסלח לי. כן, אני מפונק. קשה לי להיכנס למקומות של 100,000. אני רגיל לנסוע כמו מפונק, מכונית. אני לא מסוגל לעשות את הדרך שעשו אבותינו, 4 שעות באוטובוס ועוד 4 שעות ברגל. אודה ואבוש. גם אבא שלך לא היה עולה? לא, אבא שלי היה אחרת ממני. אבא שלי היה איש גדול, צנוע, צדיק, יושן על הספסלים. אני הדור החדש. אז בעצם אבל אבא שלי גם לא היה הולך בהילולה. הבנתי. זאת אומרת, מבחינתך להגיד, אני לא אוהב בהילולה, זה רווח והצלה בעצם. בלי קשר לוועדת חקירה, אני לא מכיר את ההילולה, זה הכל. הבנתי. עכשיו, אני אומר שוב, גם בפן המשפטי, המציאותי, האחריותי, זה לא שלנו, זה לא שלי. תראה, אתם נמצאים שם למעשה מכוח בעלות. נכון. שיש מחלוקת מי הבעלים, נכון. אבל כולכם כחבורה נמצאים מכוח טענת בעלות. ואתם, זה הסטטוס שלכם. נכון. טוב, בעלות בהקדש הספרדי, זה לא משנה שיש ביניהם לביניהם מלחמות, שעדיין, למרות ההחלטה של כבוד בית המשפט העליון ועדת 5, עדיין כל הקדש שיושב בצד היום מעורכי דינים שלו לחכות להחלטה שתצא בכבודכם, ובמידה ויבטלו את ועדת 5, אז כולם ירוצו אליכם חזרה לבית המשפט העליון, תחזירו אותי להיות בעל הבית, כי אני בעל הבית. אבל זה לא העניין שלכם. אני כבר לא שם. נכון, אני אומר, זה לא העניין שלכם. אבל אני רוצה להסביר את המצב. זאת אומרת, איש שם עדיין לא ויתר על הבעלות שלו. כן. אבל עכשיו, למה אני רוצה לומר שוועדת 5 נהדרת? אנחנו לא עושים צלצולים, לא עושים כלום. מדינה עם 30 מיליון לא עשתה ככה בבינוי. אתן לך דוגמה עצובה. הסקר בטיחות של היום רוצה לומר שמפסט הכהנים נשקוש קצת. אנחנו צריכים לדון מה עושים איתו. זה סיפור ארוך, הבאנו אדריכלים.
בינתיים, עשינו ועדת 5 דחופה, והוצאנו ממרפסת הכהנים את כל הספרים, את כל הארונות, כל מה שאפשר, עד כמה שמרשה לנו האדריכל. אז מה עושים עם הכל? הזכרנו 5 אוהלים בחוץ. אומר הרב רבינוביץ' בצדק היושב ראש, חברים, מי משלם את זה? אומר לו, מה זה מי משלם את זה? אחד מדינת ישראל. הוא אומר לי, אם לא ישלמו לך את זה. ואז אני צריך לעשות שנור, והרב פרויליך מצא מישהו ששילם את זה. היום בוועדת 5 אתם לא תאמינו. כאשר מדברים על איזה פרויקט, זה כמו שכשאומרים באוצר לבן אדם. יש לך תקציב? אני רוצה לעשות משהו. הרב שם, אתה מביא את הכסף מספרה? לא. אז מי יעשה את זה? הבנתי. טוב, מבחינתי... עכשיו, הכסף מחולק ככה, שמעתם כמה פעמים ואני ארחיב בדקה. הבינוי לספרה, ורק קרן ספרה עד היום, כי המנוח אדמו"ר ספרה, בטוב ליבו, היה מוכן לבנות במאות מיליונים. הואיל ולא הגשתי את המסמך הזה לפני זה, לא יודע אם תסכימו לקבל אותו עכשיו. אבל זו תוכנית שאדמו"ר ספרה רצה לעשות ברשב"י. אני לא הגשתי את זה, אני מתנצל. מקבל אותה, מה יכול להיות? התוכנית הזאת, אתם לא מאמינים, יכלה לעלות מאות מיליונים, האדריכל הנפרץ... ועדה 41. ויכלה הרבה לגרום טוב. למה לא עשינו אותה? תשאלי. כסף היה. פשוט, הקיצונים הזהירו אותנו. אוי ואבוי לחיים שלכם אם תעשו את התוכנית הזאת. ואז אדמו"ר ספרא כאיש בנקאי עשיר, מפחד מחרמות על הבנקים שלו, מפחד מהדברים, ירד מזה, זה הכל. אני רוצה שתבינו בזעיר אנפין. 100 שערים יש לו סניף בבית שמש ובמירון. ואי אפשר להתחמק מזה, זה לא יעזור. כשאנחנו פונים למשטרת ישראל על מקרים מסוימים, והם לא רוצים להתעמת איתם, אז הם אומרים לי, זה סכסוך אזרחי. עכשיו, משטרת ישראל, שתביני, ההיכרות שלי איתם, קרן ספרא שיפתה להם גם תחנת המשטרה. 100,000 שקל שילמנו להם, שיהיה להם תחבנו, וראינו איך שוטרים מסכנים יושבים כמו בעורבה. ביקשתי מקרן ספרא, עשו להם תחנה כמו בית מלון. עכשיו, אז מה שקרן ספרא משלמת על הבינוי, מנדיבות ליבה, בקופות יש לנו בערך 100,000 לחודש, פלוס מינוס, זה ניתן. מה זה? הקופות של ועדת 5. מפוזרים בכל הקבר. קופות צדקה? קופות צדקה, שנפתחות בצורה הכי יפה שיכולה להיות. היושב ראש הרב רבינוביץ' דאג לזה, פותחים את זה עם 3 אנשים, כל אחד מהקדש אחר, 2 מפתחות. יושר שלא יכול להיות לו שני. מקבל את זה המנכ"ל, מקבל את זה עורך דין. מנכ"ל אלי פריינד. הדתות. מנכ"ל הוועדה. מה אני עושה בכסף, אני אומר. אלי פריינד, את המשכורת שלו, העוזר שלו ממומן על ידי המקומות הקדושים, הוא ממומן על ידינו, העורך דין שהתחייבנו בבג"ץ להביא עורך דין לפינויים, ממומן משם. כן. יש גנרטור. אגב, איפה זה עומד היום? היו כל מיני הליכים משפטיים. אני אגיד לכם את האמת, העורך דין מתקדם, אנחנו עובדים קשה, אנחנו סופגים, לא צריך לספר לך מה. לא, אני יודעת... לא, זה עומד במקום מאוד בעייתי, קטונתי להגיד את זה, אבל בית המשפט, לא, אני יודע בדיוק איפה זה עומד. גברתי, יש קרוון של משפחת בוסקילה, הוא עולה 3 שקל, שילמתי עד היום 400,000 שקל משפטים עליו. את לא מאמינה, זה הגיע לבד. סליחה, שאלתי אותך, ואתה יכול להגיד, אני לא יודע, אם אתה לא יודע, איפה עומדים ההליכים המשפטיים? אני עונה, בדיוק זה מה שאני עונה. התחלנו מהבוסקילה, עברנו את כל ההליכים המשפטיים, בירר, בית משפט העליון, ואני לא יודע למה. טוב, בית משפט לא עובד אצלי, אבל אנחנו לא מצליחים להוציא אף... לא, אז במילא, תרשי לי. אז במילא, אנחנו לא יכולים לעשות כלום, זה ממשיך. הוא שלח, אני אגיד לך בדיוק איפה זה עומד. נשלחו מכתבים לאיזה 27 או 28 פולשים לפני 3-4 חודשים, אז תקום שוועדת 5 להגיד, אלה שענו, כרגע נדון בהם עוד מעט, אלה שלא ענו, מיד צו פינוי. שם אנחנו עומדים. זה לא הליך פשוט. אבל המחליש אותנו זה שכשמגיעים לבית משפט, דורקים אותנו בכל המדרגות. היה לכם הליך משפטי שהגיע עד בקשת רשות ערעור לבית המשפט. נכון, זה רק מול בוסקילה, רבותיי. ואיפה הבקשה הזו? קבעו לנו דיון בבררה לעוד 1-3-4 חודשים. בסדר, זה מה שרציתי. אוקיי, זה שם עומד. אבל זה אחד. אם על קרוון פשוט אני צריך להיות שם, ריבון העולמים, איך אני אפנה את כולם? ואני לא צריך להגיד לכם בחוכמתכם, כל אחד שאני מפנה, מי מחכה לי על יד הבית עם רובה.
אני לא יודע אם זה קשור או לא, אבל לפני 2.5 מכונית של אשתי ובני נשרפו. אני לא יודע מאיפה זה בא. אל תחשבו, אנחנו לפעמים שואלים את עצמנו אם כן, למה זה אנוכי? הרב רבינוביץ' הגדיר את זה יפה, הוא השייגט של החרדים, וגם אני השייגט של החרדים, רק אני מצפצף עליהם, כי אני גר בתל אביב, אני לא שם עליהם. הם לא מרוצים מזה שהלכת על ועדת החמישה? הם רוצים, בתנאי שאני אעשה בדיוק מה שהם אומרים. הנה, אתן לך דוגמה, המחיצה של 600,000 שקל. עברתי את כולם, את כל הרבנים שלהם, את כל אחד שיגיד מה שרוצה, 3 שנים. אם אספר לך משהו, זה שייך לגשש החיוור. הבאתי את פרויליך ועדת החרדית, הנה, תבדוק. רואים בחורות מפה, לא? יש חור גדול, חור קטן, תחליט כמה החור, תקמו, גמרנו, עשיתי. לא, רואים בכל זאת בחורות. את יודעת כמה הם רוצים עכשיו? 200,000 שקל, אני צריך לשלם, ואני לא אעשה את זה. להוריד את הגדר, ולשים לסגור חדש עוד 2 סנטימטר שלא יראו בחורות. אני לא אעשה את זה. זה גרם את נקודת המשבר בינינו לקרן ספרא. הגברת ספרא הנכבדת ב-90, אישה לא דתייה, אומרת, חבר'ה, די, כמה אני יכולה. טוב. אני רוצה שתבינו איפה אנחנו נמצאים, זה לא פשוט. עכשיו, יש דוגמאות שאני לא רוצה להגיד אותן. הרב שלם, בוא, אני אקטע אותך. מבחינתי נתת לי את התשובה שעליה רציתי לשאול, איך אתה רואה את ואני אפשר לחבריי לשאול. עכשיו, הקשרים שלנו עם המקומות הקדושים, אני יודע שאני אשאל, אני אקדים את זה, לדעתי, מצוינים. מה הם? מצוינים לדעתי. אני לא מקבל את כל הדיבורים שהיו. הם עושים את התפקיד שלהם לבדוק את הכסף, כי הם אחראים על הכסף. הם יותר מדי מחמירים, הם צריכים להיות קצת יותר נדבנים, אבל בסדר. שווינגר ורבינוביץ' מסתדרים ביניהם, אין צורך שיסתדרו איתי. הם לא אמורים להסתדר עם כל חברי הדירקטוריון. שווינגר הוא ידיד אישי שלי, למדתי איתו בכיתה. עכשיו זה בסדר, שעושים צרות למנכ"ל, המנכ"ל הוא איש שלי, אני אחראי עליו, ואני חושב שמי שיש כסף בידו צריך לעשות צרות. בוא, תן לחבריי. שוב, שמענו ממך התנגדות נחרצת לקבל האחריות על ההילולה, את הטיפול בהילולה. כן. אני מבין שאם מדובר שאתה והרב רבינוביץ' יעשו את ההילולה, זה לא מעשי. גם אלי פריינד זה גדול עליו. אבל אם הייתם מקבלים תגבור משמעותי בכוח אדם מקצועי שידע לעשות את זה, מצד שני יהיו בונים נכון את התקציבים, מה שצריך לזה. אז גם יש לך התנגדות, או זה רק בגלל... מה דעתך שיקחו אותי לנהל מלחמה עם הצוות המקצועי? לא הבנתי. יקחו אותי לנהל מלחמה, את מבצע שומרי החומות, ויגידו לי, אתה תקבל את הצוות המקצועי. אני יכול? לא הבנתי. אני איש צבא? לא. נכון? אני לא איש צבא. אבל במילא אני לא יודע לנהל מלחמות. למה מלחמות? לא מדבר שמה, אני מדבר על המשל. אני לא חושב, ההילולה של מירון זה בכלל לא סיפור לצוות מקצועי שעומד מאחוריהם אחד שהוא לא מקצועי. ההילולה של מירון זה משהו שאין לא בארץ, לא בעולם. בכיכר רבין יש אזכרה, היום כבר זה ירד. אבל בשנה הראשונה והשנייה היה פולחן אחרי פטירתו של ראש הממשלה המנוח רבין. היה אולי 200,000 איש בכיכר. אבל זה שטח כזה ריק. המשטרה סוגרת את אבן גבירול מפה, את דובנוב מפה, 1,000 שוטרים, אין שום בעיה. שתינו יודעים את האמת. על 1,000 איש שעולים לרשב"י בהילולה זה נס, לא על 750,000. זה משהו קטסטרופלי. תראה, נאחזים בגשר דוב, בגשר זה, זאת לא הבעיה. גם בהילולה, גם בציון עצמו. אם בזמן ההילולה ייכנסו לציון 50,000 איש, שנינו יודעים מה יקרה. 20,000 הרוגים. גשר דוב כשלעצמו בזמן כל השנה אנחנו נמצאים שם, אנחנו מתחזקים אותו, הוא טוב מאוד. הוא לא בשביל שיעלו עליו 10,000 אנשים. אני מתפלא שמרפסת הכהנים לא קרסה. מרפסת הכהנים יכולה להחזיק 100,000 אנשים בבת אחד? מה פתאום? האמן לי שבשנייה הראשונה שמעתי קרה אסון, אמרתי רק לא מרפסת הכהנים. ולמה? מרפסת הכהנים כשלעצמה ביום רגיל, היא בסדר, כמובן אנחנו מטפלים בבעיות שיראו לנו. אבל אם יעלו על מרפסת הכהנים 750,000 איש, אלוקים ישמור מה יקרה. עכשיו, יש פה משהו מאוד מאוד מורכב. ההילולה הזאת היא מפחידה. היא פשוט מפחידה. מאיפה שאתה מסתכל עליה היא מפחידה. עכשיו, תשאל אותי מה קרה עכשיו. כבודו יותר מבוגר ממני. לפני 50 שנה היה כזו כמות?
לפני 20 שנה היה יותר מהדלקה אחת. אני לא זוכר, היה הדלקה של בויאן, לפני 25 שנה. אחרי 2-3 הגיע גינדי, הבן של גינדי המנוח. מאיפה אתה יודע את כל זה? זה אני אתה יודע אחרי אומר הכל, אני איש שאתה לא מירון. בא. טוב, אני לא הייתי שם, אבל אני איש מירון. אני התכוונתי לשאול אותך בדיוק על הדברים האלה, אבל אמרת כן, שאתה אבל לא אני בא. יודע שכבודכם מקפידים לא על עדות שמיעה, על עדות ראייה, ולכן זה לא הגון שאני אדבר על עדות ראייה. אם על עדות שמיעה, אם תרצו עדות שמיעה אני אגיד, לכן אבל זה לא מה שאתם מחפשים. מאיפה אתה יודע את כל זה מעניין לשמוע, אבל מאיפה אתה יודע על ההדלקות? קודם כל אני בוגר בית משפט העליון, הופעתי בפניך ובפני הרבה מתוכם הרבה פעמים במסגרת כל הוויכוחים שהיו לנו. וגם במסגרת בתי משפט רגילים, אני לפחות פעם בשבוע, יום שני זה הייתי בבית משפט. בסדר, מזה עוד לא יודעים על ההדלקות. כן, אבל בכל אופן, כל משפט אני לוקח עצת מעורכי דינים לפני ואחרי. לא, בכל אופן, אם תרצי עדות שמיעה אני מוכן, אבל זה לא דברים שראיתי בעיניי. ואת בטח תרצי עוד דברים שראיתי בעיניי. נשמע ורשמנו את זה. תגיד לנו בקצרה, מתי, ורשמנו לפנינו שזה עדות שמיעה, איך התגברו ההדלקות ומתי? לפני 25 שנה היה רק הדלקה אחת בויאן. אוקיי. לאחר מכן המשיך תולדות אהרון, לאחר מכן גינדי, הבן של גינדי המנוח, החליט שהוא מתחיל, ומלפני 20 שנה קרה משהו חלילה שאני אחזור על מה שפרויליך אמר. האדמו"רים הם קדושים, חס ושלום, אסור לדבר עליהם. אבל זה נהיה מין חלק מהאדמו"רות להגיע למירון להדליק. לא יודע מי השטן הגה אותי. אפילו זה גם הגיע לספרדים. זה הגיע, היום כל רב שהטבילת אש שלו, כמו הצנחנים בקומטה, הוא בא למירון להדליק. ואיך אני יודע? אמנם אני לא אחראי בהילולה, אבל הלחצים שאני אקבל כל השנה, תמצא דרך שיתנו לי לעשות הדלקה במירון, ואת כל העולם יתנו על זה. את כל העולם יתנו על זה. תעשה טובה, יש לך קשר עם שווינגר, יש לך קשר עם... אבל נכון שוועדת 5 לא קובעת, אבל ועדת 5 יכולה... מה קרה? אל תעשו הדלקה במירון. אני חושב, שוב חס ושלום שאני אומר, אני לא מתכוון לאנשים אלא למצב. ברגע שעושים 30 הופעות בו זמנית באותו מקום, יש לך אצטדיון. באצטדיון יש שחקן, לא חלילה שחקן, אדמו"ר אדם גדול. יש אדם, 50,000 באים לשמוע אותו. בחדר השני עוד 50,000. בחדר השלישי עוד 50,000. די, כמה אפשר? כמה אפשר? אז בויאן עם האנשים שלו. תולדות אהרון, וכל אחד בכבודו, חלילה, אני לא מדבר על אף אחד, עם האנשים שלה. תולדות אברהם יצחק עם האנשים שלה. פתאום גם הספרדים התחילו את הסיפור הזה, עם האנשים שלו. זה גם בשנים האחרונות? זה 120 שנה האחרונות, וכל שנה מתגבר. אם כבודכם תבקשו מהמקומות הקדושים, דרך אגב, בשנתיים האחרונים, מרוב הלחץ, הוחלט לעשות קריטריון מי יכול להדליק. כי כל האדמו"רים באו ואמרו, מה פתאום הוא ולא אני, מה פתאום הוא ולא אני. אז מה הקריטריון שלו? זה ארוך, אם הייתי יודע, הייתי מביא לכם לא, אותו. בגדול, בראשי פרקים. צריך שיהיה עדה מסוימת, כמות מסוימת של קהל, שביקש מראש, שיש סיבה מוצדקת שדווקא הוא יהיה, ותמיד יש את הפרוטקציות, כן? מי עשה את זה? היועצים המשפטיים? המקומות הקדושים ועם היועץ המשפטי שלהם. יש לך את המסמך לא, הזה? לצערי לא הבאתי, כי לא לא ידעתי פה, אבל בעיקרון כן, גם לי, גם מקומות הקדושים, לי יש קודם כל. אז שלח לנו אותו בכתבך. ומה שקורה, המצב הזה, הם לא מבינים, יש לנו מושג בהלכה, משרבו בטלו, כשיותר מדי מתרבים, בסוף זה מתבטל. זאת אומרת, אם היינו הולכים 20 שנה אחורה ומניחים לנו, לא יהיה נורא. לא יהיה נורא. עכשיו תראו, שוב, כל החסידויות במקומם הולך, אז זה בא עם הרבי 50,000 איש, שהם לא היו צריכים להיות שם. כי כשהרבי עשה את זה בחצר שלו בבני ברק, אז הם באו לשם. וזה בא עם הרבי שלו מירושלים, עוד 60,000 איש. זאת אומרת, לו לא היה חסידויות, כבודכם, אני חושב שאולי הייתם נגמרת ב-70,000 איש. טוב, תמשיך לענות לרב קרליץ. כבר שמענו ממך קודם על ועדת ה5. איך אתה חושב זה היה נכון לבנות את הקבוצה הזאת? אני לא מצליח לשמוע את כבודו. איך אתה חושב, הזכרת קודם, שאתה ברב קפלן, אתם גם ממשיכים של ההקדשות מדורות, ושתיכם כל אחד בחלק שלו, וזהו. ומה, אבל אם רוצים להרחיב את זה. אני אגיד לכבודכם את האמת. אני ועצמי, והרב רבינוביץ' בעצמו, והרב קפלן בעצמו, שלושתנו ביחד מדברים על זה 10 שנים. מה היה נכון לעשות? שוב, חס ושלום, מעשה בית דין זה מעשה בית דין. הרב רבינוביץ' או כל נציג המדינה שתרצו, אבל הרב רבינוביץ' הוא משכמו ומעלה, הוא מצליח לטחון ערים.
קפלן אשכנזי, אני הספרדי, אני או מישהו מהספרדים והקפלן מישהו מהאשכנזים, ומדינת ישראל תרחיב את זה לעוד נציגים שלה. נציג בית משפט העליון, או נציג... בית משפט העליון לא עושה כאלה דברים. נציג משרד המשפטים, נציג משטרת ישראל, שזו תהיה ועדת שבעה, כמו שבמקורות אנחנו יודעים שתמיד יש שבעה טובי העיר. בעלי עניין חוקי, עכשיו אני יודע, ואני כל פעם, והיה לי פגישה עם משרד המשפטים למעלה מ-12 שנה אחורה, שהייתה עדיין שרית דנה, ודיסקסנו בעניין, ואני יודע גם למה זה נפל. כי רוצים לשמור על הרוב. ההצעה שלי תגרום... זה מה שרציתי לשאול אותך, ככה אתם תיבלעו בתוך המדינה. מי אמר לך שאני לא רוצה להיבלע? בסדר? גברתי, מכירה את משפט שלמה? משפט שלמה זה היה ככה, רבו שתיים על תינוק. לא, אבל מה האמא האמיתית, מה אמרה? תקחי אותו, העיקר אל תהרגי אותו. רשב"י זה הבן שלי, מה אכפת לי מה יקרה איתי? אני רוצה שרשב"י יחזיק, מה זה מעניין אותי? אז אני אבלע. אם אני נבלע בהיגיון, אז אני נבלע בהיגיון. אף פעם לא אמרתי משהו הגיוני. ואם הרוב ההגיוני יהיה כמוני, אז יהיה כמוני, ואם אין נגדי, אני צריך לשמוע עליהם. אני מחפש פה בעלות על משהו. ברשב"י מעולם לא נהניתי בכלום. מנהל תהליכים משפטיים על בעלות. בעלות זה לא נוגע אחד לשני. אני לא רשאי לקחת דבר ששייך מאות שנים אחורה להקדש הספרדי ולהעביר אותו. ככה אני חושב. בסדר, אז כן. זה לא בעלות אישית. כי מחר, אבא שלי היה אתמול, מחר אני לא יודע מי יהיה במקומי. אם ההקדש הספרדי יחליט לפטר אותי, אני לא יודע. זה לא משהו אישי, השמי. לא אמרתי שזה אישי. כמה נאמנים יש בהקדש הספרדי? בעיקרון היה 7, כיום זה 5. הרב מרדכי אליהו נפטר, מנחם ידיד נפטר, הרב של המשטרה חזן נפטר, אבא שלי נפטר. היום יש שם הרב מרדכי אליהו בנו במקומו, אני במקום אבא שלי. יש כל מיני אנשים, כל אחד בדרך כלל זה כל אחד ששייך לקודם מחליף את הבא בתור, פחות או יותר. היה בזמנו השר המנוח שקי, ברגע שהוא התמנה לשר הדתות, אז הוא פרש. הנה, עוד דוגמה. עוד לפני 2008, כאשר היינו הקדש ספרדי, ועדיין היה מריבות בלי סוף, עודד וינר, שהוא היה מנכ"ל המקומות הקדושים, הקודם. והיינו מתדיינים איתו. התנאי הראשון שהיה, אתם לא נוגעים בהילולה. אתה לא מה? לא נוגעים בהילולה. שוב, אז לא הייתה הילולה כמו היום, בממדים כאלה מפלצתיים. מה זה הסיפור שאנחנו שומעים על חדר הנרות? זה חלק מהמשפטים. ביושר, ובוא תדע להעריך אותי, חדר הנרות שייך להקדש הספרדי. זה משהו שלא שייך לאף אחד, זה משהו פרטי של ההקדש הספרדי. מכיוון שרצינו להגיע למשהו טוב, אמרנו, כל אחד יוותר על משהו, ולאף אחד לא יהיה אחיזה בכלום, לאף אחד לא יהיה אינטרס בכלום, וככה נתקדם. בטיפשותי או בחוכמתי, לא יודע לענות, הסכמתי עם זה. לא משנה שחבריי בהקדש הספרדי רצו לפטר אותי על זה. אמרו לי, אתה צריך לשמור על האינטרס הספרדי, ובסוף אתה נותן להם את זה? תלמד מכל החברים שלך בהקדשות, שנלחמים, ככה את פרויליך מה עושים בהכנסת אורחים, מקום מסוכן, הוא נלחם בשבילם. ואז אמרתי לרבנוביץ', הרב רבינוביץ', תראה, זה מין הסכם כוללני. מפנים את כולם, ואני אעזור לפנות גם חדר הנרות הספרדי. מה שקורה היום, מאוד עצוב. כל המשפטים על החדר נרות לא נוגעים בשום חדר. נכון שמכתב אזהרה לזה, מכתב אזהרה לזה, מכתב אזהרה לזה, אבל מי שחוטף את האש הנוראה זה חדר נרות. כבר יש צו פינוי, ויש אזהרה, ויש יום שהוא צריך לצאת משם. הרב שם. לא, עניתי לשאלתו, כבודך. בסדר, תתמקד בשאלה. שמענו מספיק. טוב, אני חושב שפחות או יותר שמעתם. תודה. הרב שריים, אני פחות מכיר את הרקע ואת ההיסטוריה של ההקדשות ושל התהליכים המשפטיים שאני מבין שהם לפני הרבה זמן. אז ברשותך אני רוצה כמה שאלות שהן תלמד אותי מה שנקרא. מה התפקיד? איך אתה תופס את האחריות של ועדת החמישה? במה הם אמורים לעסוק? על מה הם ממונים? על היום-יום. הכל יום-יום. תנסה להסביר לי יותר יום. הם אחראים... אמרת שאתה אחראי לבינוי הזה, כבר רשמתי. אני הבינוי בגלל שזה כאילו מן הסכם לא כתוב, שלא כולנו על הכל, כל אחד עושה משהו. הם אחראים שאומנם המקומות הקדושים הם שמממנים את החברת שמירה ואת הניקיון, אבל המנכ"ל הוא צריך לדאוג לזה. אם אני אעברת את השם של ועדת חמישה, זה דירקטוריון.
אנחנו יושבים פעם בחודש, פעמיים בחודש פיזית, וחוץ מזה בטלפונים בלי סוף, לקבל החלטות עקרוניות, איך מתקדמים לשבועיים הבאים. המנכ"ל הוא למעשה צריך להיות אחראי ולבצע את ההוראות בשטח. המקומות הקדושים... דירקטוריון זה דוגמה טובה, לדירקטוריון יש אחריות מלאה על החברה שהוא מופקד עליה. אז אני רוצה להבין מה הארגון, מה המקום, על מה הוא אחראי. הרי מגיעים לשם, תשים את ההילולה בצד, כי אתה גם... אם בלי ההילולה? גם בלי ההילולה יש... ניתן לאדוני תשובה. אנחנו נתבענו על אישה זקנה שנתקלה בספסל, וניהלנו את זה. תן לי בבקשה להשלים את השאלה. וברשותך גם, אנא הקשיב. אני שואל, חוץ מההילולה שאותה אנחנו שמים בצד, אמרו כאן אנשים לפניך שבמשך השנה יש מעל ל100 ימים שיש אירועים שמגיעים לא בהיקפים כאלה גדולים, אבל בהיקפים, איך אומרים, נעים של כמויות גדולות של אנשים שבאים לציון, להתפלל או לחגוג איזשהו אירוע, יום זיכרון או דברים מהסוג הזה. כלומר, יש שם תנועה גדולה של קהל בלי שום קשר להילולה, שאותה אני פעם שלישית אומר, אני שם בצד. אתה רואה את ועדת החמישה כמי שאחראי לנהל את המקום שנמצא תחת תעבורה גדולה של אנשים ולתת להם את כל מה שמתבקש מזה, סדרנות, ניקיון, הבטחה, זה במנדט או בתפקידים שלכם? כן, ואנחנו עושים את זה בצורה יפה בזין אדר, יש למשל 26,000 איש. זה פשוט, ביום רגיל יש 8 סדרנים, בזין אדר יש 100 סדרנים. וזה אחריותכם, אתם דואגים לזה. בוודאי. אבל בתקציב המקומות הקדושים. למה התקציב לא אצלכם? מה יותר פשוט מזה שבא... גם בזה יש מחלוקת, כבודכם, גם בזה יש את המחלוקת הגדולה, ביני והרב רבינוביץ' מצד אחד, לרב פרויליך והרב קפלן מצד שני. גם בזה. אני והרב רבינוביץ' לא מוכנים לראות כסף. לא מוכנים מה? לא מוכנים לראות כסף. רוצים שתישאר כמו היום, שהמקומות הקדושים ימשיכו לממן, שיהיו יותר גמישים, אבל לא מעבר. הרב קפלן והרב פרויליך כועסים מאוד על זה, עד כדי שאפילו רצו לפנות לבג"ץ לקבל הבהרה, אם אנחנו בעלי בית רוצים את הכסף. לא פנו לבג"ץ, בכוח שלא השיגו רוב, בוועדת חמישה לפנות לבג"ץ על זה. אני עדיין רוצה שהכסף לא יהיה אצלי. למה אתה לא רוצה שהמדינה תסייע לך בעניין? למה אני רוצה שמה? למה אתה לא רוצה לקבל את התקציב של המדינה שניתן לטובת הדברים? תרשה לי לצטט את השופטת מוניץ. היא אמרה לי בסוף הדיון, ככה בדרך החוצה, הרב שרם, כסף זה איכסה. סליחה? לא הבנתי. היא אמרה לי, הרב שרם, כסף זה איכסה. ומה עם כסף של תרומות? זה פיכסה? אני לא נוגע בו. קרן ספרא משלמת ישר אני לא נוגע בו. באה המחיצה, אומר, אני רוצה 600,000 שקל, אני מעביר את זה לקרן ספרא שמשכנה בירושלים, הסניף, והם משלמים לו. האבוקות 200,000, הם משלמים לו. לא, אני לא נוגע בכסף. כלומר, לשיטתך אתה רוצה להגיד מה עושים, אבל שאתה כסף ייתן מישהו אחר. אתה לא רוצה להיות... אני מעדיף לא, אני אגיד לך למה. מכוח זה שהקדמתי, אני אגיד לך גם למה. בישיבה שלי אני כן מתעסק עם כסף. אני מנהל תקציב של 20 מיליון שקל לשנה. והשאלה הבאה, אז טוב שהקדמת. אתה כן עוסק בניהול כסף. בדיוק, 20 מיליון לשנה. אז אני אגיד למה. אני לא כזה צדיק שאסור לי לראות כסף. במושג של הגמרא שלנו יש, בנם של קדושים זה אחד שלא ראה מטבע. אני רואה הרבה מטבעות. רק בגלל מה שהבהרתי לכבודכם בתחילה. זה קרה. הרב פרויליך רוצה, לעדה החרדית חשוב, בגלל שלפי דעתם יש איזה עצם בדרך לעלות למירון, לבנות גשר ב-800,000 שקל. במקרה זה קרה, אבל ב-400,000 שקל. אני בא ואומר, לא מוכן, שאותו אחד שחושש שלא יעלה למירון. והמריבות מתחילות ולא נגמרות. זאת אומרת, זה משהו, אם אני ארחיק לכת, אם אני רוצה לשמור על אחדות של ועדת חמישה, אני צריך להרחיק משם את הכסף. לא חלילה על מעילה אישית. הנה, אתן לכם דוגמה. כמו שתיארת, האחדות אין לכם, כי לכם יש דעה, לך ולחברך יש דעה אחת, ולהם יש דעה אחרת. יפה, מותר לנו. זה בסדר גמור, אני לא אמרתי שלא מותר, אבל אתה לא יכול להסכים מצד אחד שאתה רוצה לשמור על האחדות, איפה יש? שאין אחדות. באיזה דירקטוריון יש אחדות? בדירקטוריון גם כן אין אחדות. אם יש אחדות לא צריכים את כולם. אם כולם חושבים אותו דבר, מישהו מיותר. אז לכן, תסביר לי מה ההבדל מבחינתך, שלא יהיה בדרך המלך, בדיוק כמו שהישיבה שאתה מנהל. כשם אני מנהל אותה לבד. יש לה תקציב, אתה תקבל מה שנקרא תקציב לוועדת החמישה, ואתם בדירקטוריון תנהלו ויכוח, ובסוף תחליטו, כמו כל מקום מסודר אחר. יש לי תשובה קצת עדינה.
אני, אין לי פחד. אני בוועדות נלחם ואומר מה שאני חושב. לא כולם כמוני. יש אנשים, או אחד לפחות, שהוא חושב כמוני ומפחד לריב. שלא יבולע לו מהקיצונים. כי בולע לו מהקיצונים. כי הוא כבר לא יושן בלילה מהצרות שהקיצונים עושים לו. זה ברור, הוויכוח ברור. לא מה ש... לי לא ברור כלום. אה? לי בשלב הזה נשאלת למה אתה לא רוצה לקבל כסף מהמדינה. אני עניתי. לא שהיא נותנת לך כל כך מהר, אבל למה אתה לא רוצה, ואני עוד לא מבינה את התשובה שלך. תסביר. כי אני חושב שהמצב היום נהדר. אנחנו עושים את המחליטים על העבודות, והמדינה, תמיד שהכסף נמצא בידי המדינה, זה הרבה יותר טוב. יש יותר ביקורת. יש, המממן הוא מבקר את הכסף שהוא נותן. וכדי להפשיט את הדברים הסברתי, אבל זה לא לגוף התירוץ, להפשיט את הדברים, כי אני יודע שזה לא ייגמר בעולם. כאשר אני אחשוב שאני צריך לממן 40,000 שקל טיפול בשירותים, פלוני אלמוני מהעדה החרדית יחשוב שהוא צריך 500,000 שקל לשמור על הגדר שלו יהיה עצמות. אז בוא אני אתאר לך איך המצב הזה נהדר, כי אתה מעיד אחרי שהעיד כבר הרב פריינד, שהוא המנכ"ל שלכם, ואחרי שגם העיד שווינגר. המצב הזה מביא לידי כך שהרב פריינד מסביר שהוא חסר אונים. הוא לא יכול לעשות שום דבר כי אין לו כסף. אני יודע, הוא אומר את זה גם לי. תרשה לי להשלים את השאלה. ועל כל דבר הוא רץ וצריך לשכנע ולהתחנן אצל שווינגר. ושווינגר מסביר שהוא לא אחראי על שום דבר, הוא רק צינור להעברת כסף. והוא לא, מה שאומרים לו כלומר, המציאות הזאת שמתארים אותה, היא נראית כאילו הכל, אבל החיים, כמו שהדברים נראים, הם לא עובדים ככה, והתוצאה היא, ועכשיו אני רוצה לעבור לנושא היותר כבד. בוא נדבר, כי אמרת שאתה אחראי על הבינוי במקום. אז בוא נדבר על דבר מרכזי בבינוי שנקרא בטיחות. אני אחראי על הבינוי ולא על הבטיחות. אין דבר כזה. אם אתה אחראי על הבינוי, אי אפשר לבנות בלי לא, להתייחס... הבניין שקרן ספרא בונה, אז היא בונה עם האדריכלים הכי טובים ועם הבטיחות הכי טובה. אבל קרן ספרא לא מוכנה לממן בטיחות באתר. היא אומרת שזה המדינה תעשה. דוגמה, בזמן היושב ראש הקודם, אלכס וישניצר, מושב מירון... אבל אתה לא רוצה שהמדינה תיתן לך כסף, אתה רוצה שהכסף יהיה בצד. אם היה לך כסף, אז היית יכול לנהל את הבטיחות באופן כזה, שמה שאמרת בצורה מאוד נכונה דרך אגב, המרפסת הכהנים, היה קורה אחרת, כי היה לך כסף, והיית יכול להחליט איך מחזקים את המקום הזה, איך עושים אותו נכון. אני מניח שאתה יודע שהוא סכנת נפשות. אנחנו מטפלים בזה. כמה שנים כבר? 3 שנים, 4 שנים, מאז שקיבלנו את הדוח שהוא בעייתי. תראה, המקום מתנהל שנים עם בעיות בטיחות קשות. כל פעם שאנחנו מקבלים הודעה על בעיות בטיחות, אנחנו מיד מטפלים בה. אז בואו נדבר על זה באמת. קיבלת דוח מאינג'יניר, מהנדס בטיחות בשם שולץ. בתחילת אפריל, אני מקווה שראית אותו. יש שם בעיות בטיחותיות חמורות מאוד. הוא אפילו מזהיר מפני סכנה שברוך השם, כמו שאתה אמרת, לא קרתה שם. אבל זה באמת רק שאלה של מזל. כי מקום שיכול להחזיק משקל קטן עומד כבר היום, או לפני, הבנתי שפינו שם בינתיים, עמד עומס, ועוד על זה היו באים אלפי אנשים, כמו שאמרת, בצדק ונכון, בהחלט יכול להיגרם אסון. עכשיו, הדוח הזה הוגש בתחילת אפריל. אחרי האסון הזמנתם את הרב שולץ עוד פעם, ויתרה מכך, וטוב עשיתם, ביקשתם ממהנדס אחר בשם רמי שמש, שיעשה לכם שם עבודה במקום, והוא מצא שם תקלות בטיחותיות עצומות. כלומר, אתם יודעים לאורך זמן, לפחות מהמסמכים שבידינו, שיש שם ולא קורה כלום. שולץ הוזמן על ידי המנכ"ל אלי פריינד, הוא הגיש דוח, זה היה מאוד סמוך לל"ג בעומר, בבואנו לתקן את זה, היינו צריכים כמובן שהוא ילווה אותנו, הוא איש מאוד עסוק, הוא גם מלמד שולץ, המהנדס, שולץ, המהנדס שולץ, והוא אמר מפורש שבמרחב זמן עד ל"ג בעומר הוא לא יצליח ללוות אותנו. הרב קפלן אמר כאיש צפת שהוא מכיר מהנדס בשם שועדנה, שאלנו לו מי זה, והוא אמר הוא היה אמור להתמנות כמהנדס העיר צפת, ובגלל טעמים אנטישמיים לא מינו אותו, והוא איש נהדר. לקחו אותו,
יחד איתו עברו על כל התיקונים ועשו את זה. זה החלק של הכנסת אורחים, של מרפסת הכהן. את המהנדס שוהנה הביאה ועדת החמישה. הביאה ועדת, זאת אומרת, אחד מהוועדת החמישה בשם פרויליך עבדה בשם. עכשיו. פתרת לי תעלומה, כי אני לא יודעת אם... עכשיו, אני אמשיך. זה החלק של מרפסת הכהן. רק לפני שתמשיך, בואו רק נגמור את הסוגיה עם שוהנה. כי שוהנה ניפק מסמך שאומר, הכל טוב, הכל תוקן, מרפסת הכהנים יכולה לשאת עליה מסע של 800 קילוגרם למטר מרובע. וזה הוא עושה, נותן לכם אישור, ערב ל"ג בעומר. קרה האסון, מגיע שולץ ורמי שמש, ואומר שהמקום מסוכן ברמה, אז מה הוא עושה? כלומר, או שמה שהוא עשה נעלם תוך כמה ימים, לא הצלחתי להבין. לא, אנחנו נשארנו על אותו דוח מחמיר, ובשביל זה פינינו את מרפסת הכהנים, ובנינו 5 אוהלים, עד שנראה איך נפתור את הבעיות. אבל שוהנה, שאתם הבאתם אותו, נתן לכם אישור שהכל בסדר. אז למה צריך עכשיו לטפל במרפסת הכהנים עוד פעם? אתה מבין מה אני מבין את השאלה, כי מה שמטריד אותי זה איך הכשירו משהו פסול, שדקה אחרי שהכשירו אותו, הסתבר שהוא עוד קיים. זה אני לא יודע לענות, כי זה חשוב המהנדסים, זה שוהנה נתן. אבל איך שולץ הגיע שוב? שולץ לא הגיע שוב, שולץ היה בעיקרון. רק לא היה לו זמן לטפל נקודתית בנקודת הזמן שלפני ל"ג בעומר. עכשיו, זה ברור שאחרי שיש אסון, פתאום כולם לא אחראים וכולם מורידים את היד. זה לא עכשיו. לגופו של דבר, היסטוריה קצת על מרפסת הכהנים, היא נבנתה לא ברשותנו, כמעט נהרגנו בגלל זה. מאה שערים בנתה אותו בן לילה, הם בלילה אחד באו עם כל המנופים ובנו. ניסינו שלוש המנהל הקודם והחברים של ההקדש הספרדי לעצור את זה בגופנו עד שכמעט נהרגנו. ומאז השלטונות. אז בואו נעבור לנושא אחר שהזכרת אותו. הכנסת אורחים. כן. למה הכנסת האורחים היא בתוך המבנה או בצמוד לו? זה הכנסת אורחים בתיאטוריה פרטית של הקדש פרויליך וכו'. וכן, קיבלנו ב-2017 תלונה רשמית, 2016, במנהל הקודם שלוש, שהם קודם כל לא מרשים לאף אחד להיכנס, לא נותנים לנו להיכנס שם. זה לא פשוט. מה זה טריטוריה פרטית? זה מציאות. זה בחלקה 70. נכון, והם לא נותנים להיכנס לשם. של מי חלקה 70? יש 22 ו-70, 12 ו-70. יש 12, 70 ו-22? לא, 22 לא קשורים אלינו, יש 12 ויש 70. למעשה, החלק שם של ההקדש האשכנזי, הכנסת האורחים למטה, יושב על החלק של ההקדש האשכנזי, לא הספרדי. עכשיו. בסדר, אבל אתם כוועדות. נכון, לא, זה קשור אלינו, אני מסכים, זה אחריות שלנו. אמורים לנהל ביחד, זה כל הרעיון היה. לא זה שאני בא לומר שזה לא קשור אלינו, אנחנו אחראים על שני החלקות, אני בא להמשיך. זה כל הרעיון של ועדת החמישה. שלוש המנהל הקודם התלונן שהוא שומע יותר מדי רעשים מתחת לאדמה, זה הווה אומר בנייה לא חוקית, הם לא אפשרו לנו, עד סוף 16 התחילת 17, הוצאנו מכתבים רשמיים לבעלי הכנסת אורחים, עם העתקים למשרד המשפטים, היושב ראש עשה את זה, משטרה מי שהיה בזמנו, והזהרנו אותם. התחיל להתפתח ריב, ונהפך להיות ריב חמולות מה שנקרא, ואז הוצא שהרב דרלי, חבר ועדת החמישה, שהוא איש עם לב טוב, וכנראה אוהב את כולם, כולם אוהבים אותו, ינסה להיות המפשר. הוא אכן נכנס לעניינים, יש מסמכים, שוב, לא ידעתי שאני אשאל על זה, כי אם כן הייתי מביא לכם את הכל. ומפורש, כי יש לי את זה בטלפון, ששם כתוב מפורש, הרב דרלי כותב לנו, סוכם שהם יותר לא בונים, מה שהיה היה. זה לא מה שהם עשו. מי כתב את זה? הרב דרלי, שנשלח על ידי ועדת חמישה להיות המפשר על הפסקת הבנייה. עכשיו, זה לא מה שקרה באמת. הם המשיכו. יש להם עורך דין טוב, הרב פרויליך חבר הוועדה, שמזיז את העולם. יום אחד הרב רבינוביץ' אומר לו, הרב פרויליך, קיבלתי שוב תלונה על רעשים של בנייה. אני בא לראות לשטח, הוא אומר לו. הוא חוזר, אומר לנו בדיחה. לא, הם ניסרו איזה שולחן. ולכן הוצא מכתבים לקרליבך עם אזהרות שעליו להפסיק מיידית, עליו להביא רישיונות מכל הנוגעים בדבר, חוקית,
עליו לעבוד בחוכמה, ולא זה יעבור, וזה גם עבר למשרד המשפטים. אז בואו רגע נסכם מה אנחנו יודעים עד עכשיו. ועדת החמישה היא, כמו שאמרת, הדירקטוריון או נציגות הבעלות של חלקות 12, 70, 22, שעליהם נמצא הציון של הרשב"י, ועוד 22 אני לא בטוח. לא 22, 12 ו-70. 22 אני חושב שזה של קק"ל. זה שם אחרים. לא משנה, אבל הם אחראים על כל ההקדשות. לא, הם קיבלו את החלקות האלה. את 70 ו-12. לא מינו אותנו, אני חושב שאין לי רשות. 22 רשום בטאבו על שם ועד ההקדשות, אבל לא יודע. זאת אומרת, אם אני מתנדב ועושה שם איזה פעולה, בנייה, בהתנדבות, אבל זה לא אחריותי. כדי שלא, בוא נשאר ב-12 ו-70, שזה הציון. כן. כן. אין ויכוח שהכנסת אורחים היא, עם כל הפעילות שכרגע תיארת אותה, היא בשטחים שאתם מופקדים עליהם. כן, אין ספק. עכשיו, לא מדובר פה באיזשהו מישהו שעושה משהו, מדובר פה במשהו שהוא לא חוקי, בנייה לא חוקית, אבל יש פה גם היבט חמור בטיחותי. הרי אתה יודע שמהנדסי הבטיחות חששו שהמקום יקרוס. כן. יש גם מהנדס בטיחות שכותב שזה מסכן את המבנה עצמו. המבנה הרי הוא מבנה עתיק. אני מדבר על הציון כולו. אם חופרים מתחתיו, לידו, זה מסכן את היסודות שלו. עכשיו, עד היום לא דיברו על זה, אבל אני אגיד את זה בקול רם. מדובר באזור שהוא גם רגיש לרעידות אדמה. כל הפעילויות האלה רק מגדירות את הסיכון אם חס וחלילה תקרה רעידת אדמה. וכבר קרו רעידות אדמה באזור. אז אני שואל, איפה אתם כאחראים שמנהלים את המקום שהוא שלכם? אתם הרי הנציגות. איך אתה מתאר פה כאילו מה יש להתפשר בדיוק? אני לא הבנתי. אם מישהו חופר תרתי משמע תחת ביתך, אתה מתפשר איתו? על מה אתה מתפשר איתו? לכן, המנכ"ל פנה לשמוליק פיימנטה, ראש מדור רישוי במשטרה, והתקן אותו בכל הסיפור הזה, ואכן, הם התחייבו להביא אישורים. מה אני יכול לעשות שהם הביאו אישורים? הביאו אישורים? אישורים למה? אישורים שהכל בסדר, מה אני יכול לעשות על זה? תראה, אדוני יגיד לי בצדק, יש לי מוסד. משרד החינוך מבקש ממני פעם בשנה רישיון על הכל, שהעץ לא ייפול, שהמדרגות חירום בסדר, אני מתבייש להגיד את זה בפני כבודכם, אז אני הולך לאיזה אדריכל לבקש רישיון על המדרגות חירום. אתה רוצה שאני אבוא, שאני אשלח לך בדואר? אז אם אני אבוא זה 5,000 בדואר, זה 1,000 שקל. אבל בפועל, עשינו את מה שצריך, הם קיבלו את העברות, את ההתחייבויות, סגרנו להם את זה בפועל, אבל הם הביאו מאדריכלים, ממהנדסים, אישורים שזה בסדר. מה אני יכול לעשות? אז הרב שיין, תראה, אמרנו ככה, יש פה בעיות בטיחות, יש כאן חפירה תחת הבית, יש פה פולשים שהזכרת אותם, שאני מבין שזו סוגיה כבדה. שמטפלים בה. מה? שמטפלים בה. 27, לא אחד או שניים, 27. נכון, מטפלים בזה. זה סיפור של מאות שנים. שהתגלגל פתחנו בשנים האחרונות, אנחנו בסך הכל ב-2008 נכנסנו. כן, כן. אדוני, אנחנו מדברים על פולשים של מאות שנים. כן, כן, אבל מ-2008 ועד 2021 כבר עברו לא מעט שנים. אז אני רוצה לשאול לך שאלה טיפה עדינה. אולי זה לא בכוחכם לנהל את המקום? אתם יכולים להיות בעלים, אבל לא לנהל אותו. אמרת מקודם משפט מאוד חזק. אולי זה לא... אולי זה גדול עליכם? זה לא גדול, כי אנחנו בפינויים עושים, אני אתן פינויים כדוגמה. אני עושה פינוי, ואני מתקדם קדימה, ואני סופג, וכשאני מגיע לבית משפט, אני שמה נופל. אז מה בידי לעשות, אדוני? מה בידי לעשות? אז זאת השאלה הבאה שאני רוצה לשאול אותך. מה אני יכול לעשות? מכיוון שאני שומע בקולך תסכול רב, מה אתה חושב? הרי אי אפשר להמשיך עם המציאות הזאת. אני אמשיך הלאה את הפינויים, ואם אני אמשיך לקבל מבתי משפט לאו, אנחנו נפנה לבית המשפט העליון שמינה אותנו ונבקש הבהרות. התחייבנו לכם לפנות, אני אוכיח בפניהם את כל התיקים שהגשנו, ואני אגיד להם, עשיתי, מה אני יכול לעשות יותר? עכשיו, אני רוצה לתת תשובה עדינה, מאוד עדינה, מאוד מאוד עדינה, בתקווה שאני לא אגרום רעש. אדוני מתכוון לומר לי ועוד לא אמר לי. אתה מפחד מהכנסת אורחים, כי הם 100 שערים. מדינת ישראל מפחדת מהם יותר ממני. מציאות.
אדוני אלוף בצבא, כמה פעמים היה צריך להכניס את הצבא, לעשות סדר איתם. במאה שערים מישהו מעז להיכנס, בבית שמש מישהו מעז להיכנס. אם אדוני חושב, נניח לרגע שאני מטוב ליבי ויתרתי ואמרתי לאדוני תשובה לשאלתו, גדול עליי. ומי שיכנס במקומי זה מדינת ישראל. בחלום היא תשתלט על האנשים האלה. יש רקע שהרב קרליץ יודע אותו ואתם לא יודעים אותו. הבדיחה של החיים שלי היה כשאדוני שאל את הרב פרויליך, ואני מדבר בכנות, זה שאתה לא רוצה כסף זה לא בגלל שאתה נגד המדינה. הוא אמר לא חס ושלום. זו הייתה הבדיחה הכי גדולה ששמעתי ב-60 שנות חיי. הוא לא נגד המדינה. הקיצונים, רשב"י זה הבית שלהם. ולמה? כי המדינה כבשה את הכותל המערבי. הם לא דורכים בכותל המערבי. המקום היחידי מכל העולם שנשאר לפלטה לקיצונים, ושוב, אני לא אומר קיצונים כדי לקנטר, מותר לכל אחד להחזיק בדעתו, זה בסדר גמור, שם יהודים צדיקים מאוד. זה רשב"י. אספר לכבודו סיפור שקרה בטעות אצל ראש העדה החרדית, דמה לי, כבודו ישליך על הכל. כשהתחלתי את הבינוי, בערך 15 שנה, משהו כזה, הם עדיין האמינו שאני בצד שלהם, אני אדם חרדי. והם קראו לי לפגישה אצלו. מי זה הם? אנשי העדה החרדית. הוא ביקש אותי, זה היה כשהיה התוכנית הזאת, שהראיתי לכם מקודם. הוא אומר לי, הרב שרם, אל תעשו שם מודרניזציה, אל תעשו חידושים, אל תעשו... אמרתי לו, הרב, השקתי את ידו, אני לא עושה מודרניזציה, אני לא עושה הילטון, אני עושה מקום שאנשים יכולים לדרוך שם. ואז הוא הסביר לי, אתם יודעים למשל, דבר פשוט, החלפת בלטות ברשב"י. אתם יודעים במה זה עלה לנו? כמעט בנפשות. קפץ מישהו על הטרקטור, ונהג הטרקטור כמעט קיבל שיתוק מרוב פחד. תשאלי אותי, מה יש בבלטות? מודרניזציה. אתם יודעת כמה דברים קנינו במאות אלפים ונאלצנו לא לשים אותם, כי זה מודרניזציה. יש נקודה שלדעתי לא התחדדה פה, כי כולם פחדו לחדד אותה. המקום הקדוש הזה, האנשים האלה מרגישים שזה הבית שלהם. והם ילחמו עליו כמצדה. ולכן. מי זה האנשים האלה? אנשי מאה שערים. כן, אבל... אנשי ירושלים, זה מאות אלפים, זה עשרות אלפים. חסידות תולדות אהרון, תולדות אברהם יצחק. עכשיו, ולכן, יש משהו חכם בוועדת חמישה. הואיל והרב פרויליך שם. כל דבר שאנחנו באים להוציא לאור, משלמים עליו כפול. הרב פרויליך, אני רוצה לעשות את זה. המחיצה שסיפרתי לכבודכם שעלתה 600,000, אנחנו 3 שנים, אני נוסע עם הרב פרויליך לבית חרושת, של הזכוכית, של הברזל, מקבל ממנו 1,000 הערות, מזיז איך שהוא רוצה. העיקר שבסוף אני אתקין אותה. מדינת ישראל? לא. מדינת ישראל תגיד פשוט. 200 שוטרים, היום שמים את המחיצה. נו, ומה זה יעזור לי? דקה, אחרי זה המחיצה עפה. ולכן אני חשבתי שאנחנו כן מצליחים, ולכן לא חשבתי שהמדינה תוכל להיות יותר טובה מאיתנו שם. את התורמים, לא המדינה הביאה, אלא אני הבאתי. עכשיו, יש נקודות קטנות, אני מודה. יש נקודות קטנות שקשה לנו איתן, אבל עושים, לא שלא עושים. כשלא עושים אפשר להתלונן. המדינה לא כושלת פה ושם? כולם כושלים, אבל זה לא שיטה. אתה מסכים איתי אבל שהמציאות שם היא לא יכולה להימשך בצורה הנוכחית. ביום-יום? לא, אנחנו מדברים על היום, ההילולה אנחנו שמנו בצד לבקשתך. איזה בעיה יש ביום-יום שלא מטופלת? הפולשים בטיפול עורך דין, הבינוי נהדר, הניקיון השתפר מעין ארוך. מלמעלה, אני לא מדבר על הנקודות הקטנות. איזה בעיה יש ביום-יום שכבודו חושב שהיא בעייתית? אמרתי, אבל דנו בזה ארוכות. בטיחות, חוקיות ועוד כל הדברים שאתם לא יכולים לטפל בהם, כי אימת הקיצונים קראת להם? אימת הקיצונים משתקת אתכם מעשייה, ובעצם מה שאתה מתאר... בטיחות, ברגע שמקבלים. אתה מתאר מצב שכל דאלים גבר. בטיחות, ברגע שקיבלנו את שולץ, מתחילים לטפל, כמובן שהמדינה תצטרך לשלם את זה. לנו אין 30 מיליון לעשות את אז הערכה הראשונית לתקן את מה ששולץ רוצה זה מיליונים רבים.
כבר פנינו למקומות הקדושים. בחלק גדול מהמקרים במדינת ישראל יש באמת בעיות שהן בסופו של דבר נופלות על הנושא של התקציב. אחד הדברים שהתרשמנו כאן מהרבה מאוד עדים שונים זה שדווקא כסף לא חסר במירון. אני שמעתי את זה, אני חולק. אני שמעתי את מבל שפתאום נהיה ידען. הוא אמר, יש להם המון כסף. רציתי לשאול אותו, מאיפה יש לנו המון כסף? אני הסברתי לכבודכם מה הכסף שלנו, בדיוק. הקופות זה 1,000,000 לשנה, הבינוי זה ספר משלם ישר לבונים, והשאר מדינת ישראל נותנת למקומות הקדושים. איפה יש עוד כסף? אני לא יודע. ואני אומר לא יודע כי זה לא קיים. אני מכיר את כל המקורות הכספיים של רשב"י. אני לא מדבר עם מישהו פרטי, בונה לעצמו משהו באיזה מקום, באזור רשב"י, זה כבר לא קשור אלינו. תודה. בבקשה. תודה רבה לך. עוד שאלה. יש לך עוד שאלה? יש מקום שקוראים לו פתח המערה. מה זה? זה אותו סיפור של כל הזמן. השתדלתי להביא כמה שפחות דוגמאות. פתח המערה עד לפני 7 שנים היה מקום ציבורי לגמרי. מסוכן מאוד הרב. המסורת טוענת שזה המקום שרבי שמעון בר יוחאי היה יושב. הוא קבור באמת שם. יש סיפורים שאנשים שנכנסו לשם מתו מרוב קדושה. יום בהיר אחד שמים על זה דלת, זה נסגר ואי אפשר להיכנס. בדיונים בוועדת 5 אני מעלה את זה. אני אומר, רבותיי, איפה? מה קרה פה? בהתחלה מגיעים השקרים. לא נכון, אתה באת באיזה יום לא נכון. לאט לאט מתחילים להגיד שההקדש אשכנזי נכנס את זה לעצמו פרויליך, הכנסת אורחים, וזה למעשה המקור שלו לאסוף כסף על ידי שהוא מכניס אנשים. לא ויתרנו. דובר על זה בוועדות, בלי סוף בוועדת 5. דובר. והיה עזרות, והיה הבטחות שלא מתקיימים אף פעם. בסופו של דבר מה קורה? הם נכנסו לעצמם נכס לא שלהם. תשאל אותי, איפה אתם? נלחמים בזה. כמו כל הזמן שנלחמים. אני מבין שיש הרבה יהודים רואים שם כמקום תפילה אפשרי. כן. האם לא היה נכון, ואני כבר כן מדבר על ל"ג בעומר, העומס הגדול של ל"ג בעומר למעלה בציון, לעשות שם אוהל ענק, שגם שם... אבל הרב, זה מקום שאפשר להיכנס שם אולי 3 אנשים. לא להיכנס, לעשות מבחוץ, צמוד על זה אוהל של מקום ל500 איש. המקום הטופוגרפי, אם כבודו זוכר, הוא לא מטיב עם הרעיון של כבודו. במקרה הטוב לא תוכל להכניס שם יותר מ-200 איש באוהל הזה. זה מקום מאוד מפותל וקשה. אם כבר היה נכון, זה ברחבה. אבל ברחבה אנחנו עושים את זה. טוב. טוב, תודה תודה. רבה לך, הרב שלום. תראי, מגיע... כן, כן, תודה רבה לך.